רק תגיד את מה שהם רוצים לשמוע, ומשהו לא עובד לי, התיק הזה כבד לי, שנים אני נלחם לא להיות אני, מי שיבחר ישנא אותי גם ככה, ואם המתפללת רק להציל את הילד. איך תגיד את מה שהם רוצים לשמוע, ומשהו לא עובד לי, התיק הזה כבד לי, שנים אני נלחם לא להיות אני, מי שיבחר ישנא אותי גם ככה, ואם המתפללת רק להציל את הילד. איך תגיד את מה שהם רוצים לשמוע, ומשהו לא עובד לי, התיק הזה כבד לי, שנים אני נלחם לא להיות אני, מי שיבחר ישנא אותי גם ככה, ואם המתפללת רק להציל את הילד.